היה המקום שהיו באים אליו בין 48 ל-67 כדי להתפלל ובחגים. זה למעשה הפך להיות האתר הקדוש הכי חשוב בארץ. ב-67, בשישה ימים, בשנת 67, המקום הזה פתאום נשכח וכולם נערו לכותל. זה רק בשנים האחרונות חוזר ככה ותופס מקום מרכזי. יש התעוררות יהודית בסגנון מירון כזה סביב קבר דוד, והדבר הזה כאמור קורה לא במנותק מהסכסוכים והאיומים והפחדים והשמועות שאנחנו דיברנו עליהם קודם. אמרתי תלת שכבתי כי ברגע שמקום הופך למסגד על ידי הסולטן סולימן, כדי להשלים את המהלך צריך לבנות מנהרת, ואכן הנה המנהרת. המנהרת הוא עותומני, מאוחר, כלומר לא מהתקופה הממלוכית, והוא בסך הכל מנהרת קטן, סמלי, שמשלים את המהלך של האסלום שמתחיל. תראו, בקבר דוד, בהר ציון, סליחה, יש כנסייה ביזנטית, כן? יש כנסייה צלבנית. בין התקופה הביזנטית לצלבנית, השרידים של הכנסיות, היו פה כנסיות ענקיות. למשל, הכנסייה הביזנטית, השרידים שלה מתחילים בקצה של הדורמיציון ונגמרים איכשהו שם. כן, כן. כנסייה אחת גדולה. כן, כנסייה ענקית. כן, אין הכנסייה. אחר כך, הכנסייה של... הכנסייה הצלבנית שהייתה פה, הייתה פה איזושהי בזיליקה, גם כן. אז היו פה, הייתה פה נוכחות נוצרית. המוסלמים, היהודים, כמובן מתיישבים פה בהר ציון, הרוב היהודי נמצא פה בגבעה המערבית, כן, בכנסת הרמב"ן, לא רחוק מכאן, בתוך הרוב היהודי. והיהודים מספרים ומדברים וכותבים על קבר דוד שבהר ציון. הם באים לפה, מקיימים פולחן כשאפשר, כשמתאפשר להם. ואחל, מהמאה העשירית, היסטוריונים מוסלמים מתחילים לכתוב ולעסוק בסיפור של קבר דוד ושלמה בהר ציון. כמובן שכותבים שונים מוסלמים גם מדברים על קבר דוד ושלמה בג'יסמניה, בגת שמנים, בהר הבית עצמו, מתחת לדלת הצפונית של כיפת הסלע, בבית לחם, ויש שאמרו ליד טבריה, ויש שאמרו בדבק, בסוריה ואחרים. אבל ככל שהזמן עובר, מתקבע קונצנזוס אסלאמי שפה הוא קבר דוד, שפה מקם נבי דאוד, שלא בהכרח מחייב שדוד באמת קבור פה, כי המוסלמים מציינים לפעמים מקומות, לא בהכרח מחייב הדבר שהם יהיו קבורים שם, למשל נבי מוסא, כן, לא בהכרח, הרבה חכמי דת פלסטינים אומרים שבכלל אין שום הוכחה שהוא קבור שם, אבל עדיין זה מקום לכבודו. ובמאה ה-16 התהליך הזה מושלם עם הפיכת חדר הסעודה האחרונה, בוא נגיד... שנייה רגע. ילד! וואלה! סליחה. לא, יש. לא יודע. סליחה. בכל מקרה... אז באמצע המאה ה-15 קבר דוד הופך להיות מסגד, באמצע המאה ה-16 חדר הסעודה האחרונה הופך להיות מסגד ומוקם פה מנהרת. ב-48 הדז'אנים עוזבים את המקום הזה בעקבות המלחמה, יחד כחלק מתופעת הפליטים הפלסטינים, כן? הרכוש שלהם הופך להיות רכוש נכסי נפקדים ועובר לידי מדינת ישראל. המקום הקדוש הופך בהתחלה לידי הרבנות הצבאית, אחר כך לידי היחידה למקומות קדושים של משרד הדתות, ובהמשך למשרד הפנים. ואפשר לומר שהסטטוס קבוע שישראל קבע את המסגד התחתון לבית כנסת, ואת המסגד העליון היא לא הפכה לכנסייה אלא למקום שבו לנוצרים יש זכויות תפילה מאוד מוגבלות. כלומר אין שוויון פה בסטטוס קוו בין מה שנתנו ליהודים למה שנתנו לנוצרים. בכל אופן המוסלמים מודרים מכאן פיזית, אבל כמובן הם מגיעים לפה, מתפללים. אני רואה פה הרבה מוסלמים, גם פלסטינים, שבאים לפה. מי שיכתוב למסגד, לחדר הסעודה האחרונה. למה לא למטה? לא, הם מבקרים גם למטה, הם מבקרים גם למטה. באים, באים, באים. אבל למטה פחות נעים, פחות נעים להם. הפלסטינים שאני מכיר, עזבו את המוסלמים, התיירים, הם פחות מרגישים את זה, אינדונזים וטורקים, הם נכנסים למטה ומרגישים בסדר. אבל הפלסטינים הירושלמים שבאים לפה, הם פחות מרגישים בנוח למטה, אבל בחדר הסעודה האחרונה, שיש לו אופי קצת יותר אוניברסלי, אז הם מרגישים בנוח, והם באים,
הם לא יכולים לקיים תפילה חופשית, אבל הם עדיין באים לפה. ומי שיקיש ביוטיוב מסג'ד נבי דאוד, אתם תראו הדרכות בערבית והתייחסויות ואנשים שבאים לפה עם קבוצות ומדברים על ההיסטוריה של המקום הזה. לא, אתה לא יכול לבוא ולקיים תפילה מוסלמית. תפילה מוסלמית עם כל הרקרות והקריאות וזה, אם השומר יראה אותך הוא יעצור אותך. בכל אופן, אולי בשקט בצד, יכול להיות, כן, אבל לא לבוא בקבוצה, לא לבוא לפה ביום שישי, כן, כמו בנבי סמואל, שהוואקף מביא אוטובוס מיוחד ביום שישי כדי שיקיימו שם תפילה. זה לא מה שקורה. יש אינדיבידואלי. אבל, למרות הכל, ואני חוזר על זה ועם זה אני מסיים, אנחנו למדנו בעקבות הסיפור הזה ב-2004, ב-2005, שהתעורר שוב ב-2009, ב-2012, של מגעים בין ישראל לוותיקן, גילינו שמשפחת דז'אני, המועצה המוסלמית העליונה הפלסטינית והוואקף הירדני הם עדיין שחקן מרכזי בכל הנוגע לעתיד של קבר דוד בחדר הסעודה האחרונה, ולא ויתרו על הזיקה ועל הדרישה שלהם לחזקה במקום הזה. למרות שזה מ-48 שטח ישראלי. כן, כן, נכון. אז זהו, אז זה, תראו, עכשיו בתקפית הזאת יש כל כך הרבה דברים שאפשר לדבר, אבל זה הנושא, זה התמה שעשינו היום, אז עם זה סיימתי, ומקווה ש... תודה רבה.